אדם מאושר. בן אדם מאושר זה בן אדם שיכול, לא תמיד, שהוא יכול להרגיש הכי רע בעולם בגודל אינסופי. כמה רע? אין סוף רע, לא קצת רע. אין סוף רע, והוא לא רוצה לשנות את זה. זה הקטע. שאתה לא רוצה, עכשיו תראו, זה לא בדיוק אין סוף רע, כי באין סוף רע זה לא רע. כן, כן, כן. אבל בעיקרון, כל בני האדם בעולם, הם תמיד רוצים לשנות את זה. תמיד יש להם בתוכו, רוצה לשנות. אם זה רע לך, אתה רוצה לשנות, אם זה טוב לך, אתה רוצה לשנות. אתה תמיד רוצה לשנות את זה. ומי שמאושר באמת, יכול להיות לו הכי רע בעולם, ועכשיו אני אסבך את זה עוד יותר, והוא רוצה לשנות את זה, אבל בתוכו הוא לא רוצה לשנות את זה. בוא נלך על הפשוט קודם. קודם כל בפשוט, הוא יכול להיות בדיכאון, חרדה, לחץ, פחד, תכפיל את זה הכי גדול, הכי רע. אבל כמו שאמרתי לך קודם, רע לי מזה שיש פה קוסט. אוקיי, הכל רע, אבל אתה לא רוצה לשנות את זה. כי הוא מקבל את מה שיש? לא, כי אתה עושה, כי בהפוכה אתה מבין שזה אחד עם השלמות. שזה אחד עם השלמות, שזה אין סופי. תראה, זה גם צמצום, זה כמו לראות ברור. כמו שאמרת קודם, אני גם רואה ברור וגם רואה מטושטש. נכון? אני גם רואה את הדברים כפי מה שהם. כל דבר בעולם יש בו חיסרון. לא מדחיק את זה. אבל בו זמנית כל חיסרון הוא מושלם. תבין? זה תרתי. מצד אחד אתה מודע ב-100% לחיסרון שיש בכל דבר. מצד שני אתה גם מודע לשלמות שיש בכל דבר. עכשיו, אם אתה מודע לחיסרון שיש בכל דבר, אז אתה סובל תמיד. כי כל דבר שלך אתה לא רוצה אותו. שום דבר אין בו, הוא לא מושלם. למה שלא רוצה אותו? לא נכון הקוס הזאת, אתה אומר שיש בה, שהקוס הזאת היא לא פיל. או היא לא משהו אחר. היא לא כל מה שלא זה. נכון. אבל היא רק מה שזה. אני אתן לך דוגמה. אתה יודע מה חסר? בוא ניתן. מה רע בקוס הזאת? אתן לך דוגמה. שיש לה משקל. למה אני צריך להחזיק דבר ששוקל משקל? רע, סובל. עכשיו, בן אדם שחי בהכחשה, יגיד, מה יש לו? מה, כל דבר הוא מקטר? כל דבר אני מקטר. למה אני עכשיו צריך להחזיק משהו שיש לו משקל? למה אני לא יכול לשתות ככה? אני סובל, רע לי. למה אני לא יכול לשתות? עכשיו, אתה יודע למה רע לי יותר? כי גם אם הייתי יכול לשתות ככה, גם זה רע. למה אני צריך לשתות ככה? למה אני לא יכול לחשוב ושאני אדם? וגם אם הייתי יכול לדמיין שאני שותה ושזה היה שותה, גם זה רע. למה אני צריך לדמיין? למה אני צריך לדמיין? למה אני בכלל צריך לדמיין את זה? נכון, וגם אם לא היה חסר, אז למה חסר? למה לא חסר? למה אין לי גם את השינוי? תמיד אין לך את ההפך. אבל אני אומר את האמת, אני לא חייב להכחשה, אומר לך את האמת, נכון זה חסר. אבל בו זמנית, זה גם מושלם. זה אחד עם ההפך שלו. תצא לי את המושלם עכשיו של זה. כשזה אחד. לא, עכשיו כי זה אז פוס. אז אין שאלה. לא, לא צריך בכלל. אם אתה מבין שהמהות של המציאות, שאין בה צורה, אין בה זמן, אין בה מקום, היא אחד עם כל הדברים, אז זה לך השאלה, נגמר השאלות. רגע, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שהמאושר הוא זה שלא רע לו מהרע. שזה רע לו, אבל יש משהו בפנים, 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 שאתה לא, שאתה כאילו לא מנסה, אתה לא אומר הרי שזה ייגמר. יכול להיות שזה עוד יותר גרוע, אבל אני אומר בעיקרון, אין לך את החיפוש לשנות. אתה כאילו לא, אין לך את החוויה של, טוב, איפה אני עושה עכשיו סדנה ניפטר מזה, אוקיי? על מה אני צריך לחשוב? אז אין לך תחושת חיסרון במקום הזה. לא, יש לך תמיד תחושת חיסרון. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה רע לך. מה אתה עושה אינסטנקטיבית? אתה אומר, בוא ננסה לחשוב על משהו אחר, נגיד. אבל אם היית יודע ב-100% שכל מה שאתה חושב עליו יש חיסרון, אז תמיד רע לך. אבל מצד שני, אתה לא מחפש לשנות, כי אתה יודע שתמיד רע לך. יש את שני ההפכים. אז אתה חי בשלום עם המציאות? זה המצב? זה גם לא בשלום, כי להגיד אני חי בשלום זאת פעם הגדרה. זה גם לא חי בשלום, זה גם לא חי, אתה לא מגדיר בכלל. אני יכול להבין עד שאני מקבל את מה שיש, כי אני יכול להבין שלא משנה איזה הרגשה שאני ארגיש, או איזה חוויה שאני ארגיש שזה ישתם. חוץ מחוויה, לא מוגדרת. חוץ מחוויה לא מוגדרת. שאני לא יכול להגדיר, אז אין שם שום דבר. מה שאני בא להגיד על הקטע של הטוב האמיתי, הכוונה היא חוויה שהיא מחוץ לחוויות. עכשיו, השאלה נשאלת היא מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע. אבל ביחס אלינו, כל מה שכולם מחפשים כל הזמן זה את החוויה הזאת. כולם מחפשים להגיע למוחלט, להגיע לשלמות. כולם מחפשים. אוקיי? זה כולם, זה שאני מחפש, לא? סלע, סלע. וגם מי שיש לו את זה, מחפש שיהיה את זה יותר.
אתה מבין? מה אנשים בעצם מחפשים בחיים? הם מחפשים משהו שכשיהיה להם אותו, הוא לא יימאס להם ממנו. הם גם הפסיקו לחפש, וגם לא יימאס להם ממנו, וגם לא יצטרכו להחליף אותו כל יומיים. אתה מבין? אבל, וגם שיהיה לך משהו שתוכל להתמכר אליו, ושההתמכרות לא תגרום לך נזק. כל, למה אנשים מכורים לדברים? כי זה כיף להיות מכור. זה כיף להיות אובססיבי. אבל האובססיה, וזה דופק אותך. כן. אבל יש משהו שאם אתה מבין אותו, נגיד ההבנה שזה אחד, אם אתה מכור לזה, זה לא יכול לדפוק אותך. אני רק עושה לך יותר טוב, יותר טוב. וגם לא נמאס לך מזה אף פעם. אין מצב שאתה אומר נמאס לי. וגם אין נמאס לי, אה? זה לא משהו חומרי. הבנתי. זה לא דבר קבוע מה שאתה אומר. רגע, למה שאתה אומר כאילו שהוא... תסביר לי. גם מה שהבדל בין מה שחומרי למה... כי זה לא קשור לחומרי גם, כן. מה זה קשור לחומרי? לא, כי אם אתה... לא קשור לחומרי. אם אתה נאחז בכלום. נו. או לא נאחז בכלום, זה אותו דבר. נניח, איך זה קשור למה שאני אמרתי קודם? אני ניסיתי להסביר... אם אתה נאחז בצורה... למה זה הצורה לא נאחז לך? כי זה לא צורתי. זה לא צורני. אז מה? לא כי, אז אני מסביר לך, כי אם זה צורני, אז יש לזה חיסרון של ההפך. נכון. אבל בזה אין חיסרון של ההפך. לא זה לא נמאס עליך. יש לך שינוי אבל? אתה רואה את התנודות? בוא נגיד, אני מצליח להבין כאילו כל זה דבר. פה למטה יש תנודות, סתם דוגמה בעולם החומר, רק כבר יש את עולם ה... רגע, תמתין. אני קודם כל רוצה לסיים דבר, אנחנו עוברים 100 נושאים. אני רוצה שנחזור לשאלה שהיא שאלה. אם אין הבדל בין טוב לרע, למה בסוף זה טוב אמיתי? עכשיו, טוב אמיתי זה רק מושג. אבל זה גם הגדרה. זה גם הגדרה. נכון, אבל ברגע שאמרנו אמיתי, בעצם אמרנו לך, זה לא מה שאת חושבת. כאילו, נכון, זה הגדרה, אבל זה לא מה שאת חושבת. כאילו, נסיעה. אם הייתי אומר לך, ובסוף יהיה לך רע אמיתי, היית רוצה את זה? לא, שאלה. לא, כן. יש מנהל שורים. לי, לא, שאלה. אז למה, ברור לך. רע אמיתי, זה טוב אמיתי, מה? כי הרע, בשורשו, ככל שזה יותר רע, זה יותר רע אמיתי. ככל שזה יותר רע, אתה מגיע לשורש של הרע, ובשורש של הרע אין הבדל בין טוב לרע. רע אמיתי וטוב אמיתי זה אותו אחד. יש על זה גם פרקים שלמים שמסבירים מי אמר שאחדות זה טוב, מי אמר שאחדות זה טוב, אולי זה רע. יש על זה פרקים שמסבירים את זה. וזה לא טוב ולא רע, אבל בדימוי קוראים לזה טוב. זה כמו שאומרים לטוב מתים, זה גם כן, אותו סגנון, כאילו. אנחנו חוזרים את הגעס. לא להוריח את האנשים. שיהיו לכם חיים אמיתיים. אני אסביר לך מה הבעיה בזה שזה טוב. מה? אז בסוף, אם אני מורידה את ההתייחסות לטוב ומה... אבל מה זה נותן אמיתיים? אז מה, שאלה חיים טובים באמת. תסתכלו, בסוף, להיות באחדות, זה לא טוב. למה זה לא טוב? רק באחדות? כי אם אתה רק באחדות, אתה לא קיים. אם אתה רק באחדות, אתה לא מכיר את עצמך, אתה לא קיים. כי אתה לא יודע שטוב לך. בוא נגיד שזה הכי טוב, אתה לא יודע שזה טוב לך. אבל אם אתה לא מרגיש את זה, זה לא שווה. אז אתה לא קיים. לא, אבל זה לא חסר לך. למה זה לא שווה? זה לא חסר לך. נו, אז אם לא חסר לך, סבבה? תראי, להיות באחדות זה חוויה ניטרלית, שזה לא טוב ולא רע, אוקיי? אתה לא יודע שאתה קיים, זה לא טוב ולא רע, אין לך שום דבר. אין עצמי לך. עכשיו, אלא מה? שביחס אלינו זה הכי טוב שיש. זה הטוב באמת. תראי, תראו, אם ניקח בן אדם, נגיד שזה נקרא הכי טוב באמת, זה הכי טוב באמת, אבל ניתן לו רק את זה, יהיה לו הכי טוב באמת. לא, למה? יהיה לו. אבל הוא יודע שהכי טוב הוא באמת. הוא לא יודע, כן אותה השוואה. עכשיו, אבל זה לא אומר שרע לו. זה לא אומר שטוב הוא ורע לו, הוא קיים, הוא מבין, הוא יודע. מה שאני בעצם בא להגיד, כשאתה באחדות, כשאתה כאילו חובש איזה אחד באופן מוחלט, אז אתה כאילו, אז בהתחלה אתה מתלהב כי היית קודם, יש לך את הקונטרסט, אבל אחר כך זה לא משנה לך כבר. כאילו, כי זה טוב לך, זה טוב לך, זה כבר לא משנה לך שטוב לך. כאילו זה כבר לא, אתה לא בהיי, כי זה בסדר, אז טוב לך, כאילו אין לך, כאילו אם נגיד הייתי בדיכאון של שום, ופתאום היה לי את השכל של היום, אז הייתי וואו, איזה הבנה, איזה זה, איזה זה. אבל לא הייתי בדיכאון של שום, כאילו זה לא, אני לא מתלהב מזה שאני מבין שזה טוב. את מבינה? אני לא מתלהב מזה, זה כמו נגיד בנם שיש לו את כל הכסף, אתה לוקח עוד מיליון דולר. הוא לא מתלהב מזה, יש לו, לא חסר לו. תבינה, לכן אני לא מתלהב מזה. אבל מצד שני, כשאתה עושה את ההשוואה, אז אתה אומר, אין טוב מזה. כאילו, זה הרבה יותר טוב מה שנדמה לך, זה כל כך טוב, עד כדי כך שאתה אפילו לא מתלהב מזה שזה טוב לך.
עכשיו, אתה יכול להגיד, אבל אם יהיה לי זה, זה נטרו לא מתלהב מזה, אבל מצד שני, ביחס ממה שיש לך, זה הרבה יותר טוב. אתה יודע מה אני הצלחתי להבין? מה, בקשר, כן, מה הצלחתי? בקשר הזה. שאם אני לוקח את עצמי בתור פירמידה, נכון? שעכשיו...